ערב טוב. הפסח הלך, חלף לו. הניצנים נראו בארץ. את הזמיר הגיע. חלפה לה עוד שנה ולא נגאלנו. הגמרא אומרת, בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. סימן שאכלנו אותה. עוד שנה הלכה ולא נגאלנו. יש עוד דעה בגמרא, בתשרי נגאלו, בתשרי עתידים להיגאל, אולי בתשרי נגאל. בכל מקרה, קראנו את שלשום את פרשת שמיני, והיינו בפרשה מעשה מזעזע, מפחיד, ממש, מי שפיקח, הוא צריך ממש להיכנס להלם כשהוא קורא את המעשה הזה בפרשה. בעיה שאנשים קוראים את זה ולא שמים לב אפילו. מה היה בפרשה שצריך לזעזע את אמות הסיפין? מי יודע? מה היה? לזעזע את אמות? שכחתי שאתם נולדתם בניו יורק. גדלתם בניו יורק. צריך לזעזע את האדם. מה זה? מה זה? שניים שהיו צדיקי יסוד עולם קדושים מתו לכאורה, מה הם כבר עשו? יש כמה דעות בגמרא. נדב ואביהו בני אהרון אשר שרף השם את השריפה, כן? זה הכינה שאומרים ביום הכיפורים, אשר שרף השם את בני אהרון. איך כתוב? וידום אהרון, בניו נשרפו, הוא לא צייץ. היום אדם לא עלינו מת לו ילד, 30 שנה הוא לא מפסיק לצעוק, לצרוח, לפקוט, שבור, עמום, אין לו חיים. לא מתאושש, בדרך כלל לא מתאוששים מצרה כזאת. שני בניו מתו, לא אחד, שני צדיקי יסוד עולם שהיו עתידים לרשת את משה ואהרון, והגמרא אומרת וידום אהרון, לא אמר מילה, למה זה מגיע לי, למה, איך יכול להיות, איפה הצדק, עד מתי נסבול, לא אמר את זה. זה נחשב לו גדול, זה דבר גדול מאוד שהוא שתק. אבל השאלה, למה נדב ואביהו נפטרו? יש כמה דעות בחז"ל מה הם עשו. דעה אחת, הקריבו אש זרה, הכניסו למזה קטורת בלי רשות. נו. דבר שני, אמרו, מתי ייפטרו שני זקנים אלו, משה ואהרון, ואנחנו נירש את מקומם. דבר שלישי, נכנסו לשרת שטויי יין, שתו איזה כוסית לחיים, בקבוק יין, כוסית יין, לא ממש היו שיקורים ככה מתנדנדים, כן, כמו בבר, שתו קצת יין. יש עוד כמה תלונות כלפיהם בחז"ל. תלונה אחת, לא לטעות, אבל כמו שפתחתי בראשית דבריי, הם היו צדיקי יסוד עולם. אפילו משה אמר לאהרון שהוא חשב שהמקדש יקדש בהם, במשה ואהרון, ובסוף הוא ראה שזה בנדב ובאביהו. זאת אומרת, התורה מעידה שהם היו ענקים. בכל זאת הקדוש ברוך הוא לקח אותם על טעות אחת כביכול קטנה מאוד. במונחים שלנו, איפה העבירה פה בכלל? במונחים שלנו, במונחים של אנשים כאלה גדולים, רואים שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. ויש עוד דעה עליהם, שהם לא רצו להתחתן. מישהו כאן שאל אותי לפני שהשיעור התחיל, אם זה חיוב להתחתן, מצווה להתחתן. תשובה, זה המצווה הראשונה ביהדות, פרו ורבו. אי אפשר פרו ורבו בלי להתחתן. חייבים לקדש אישה. אנחנו לא בעלי חיים, ואנחנו גם לא גויים. הגויים לא מחויבים להתחתן. קריס מכיר את קריסטין, היא מזיזה את הזנב, הוא מכה על החזה, אחרי שעה היא בהיריון, אין בעיה, אין עבירה. אין עבירה. אין עבירה. היא עשתה ככה בשערות, הוא סידר את הג'ל בשערות, הציע לה כוסית לחיים, זהו זה, שכחו מהעולם. ואמרנו, אחרת, אם יהיה לו מזל, היא תזכור מי הוא בבוקר. אם היא תזכור מי הוא, אולי עוד הם יישארו עוד איזה שנה ביחד. או שנתיים. אחרי זה היא תהיה אם חד-הורית, כמו ברוב המקרים. היא תאסוף מזונות משבעה בעלים שונים, ילד מזה, ילד מההוא.
הבית שורץ בגורים, והם עושים מיליונים על חשבון אנקל סם. לא אנקל שם, אנקל סם. זה המציאות של העולם היום. הם חד-הורית, ביטוח לאומי, יש לילד מאחמד, יש לילד ממוחמד, והציבור צריכים לשלם. על זה אף אחד לא בוכה כמובן, שצריכים לשלם לסרלה ולמיכלי ולשרון, שיש להם ילדים מאחמד או ממוסטפה או מההוא מהאיטי או מסודן. זה אף אחד לא אכפת לו שצריכים לשלם לאימהות חד-ההוריות לגדל כל מיני ילדי מהגרים למיניהם. בסדר, חיים, מסתדרים עם זה. אבל איזה אברך קדוש יישב ילמד תורה ויציל את עם ישראל מקליה, זה כולם כואב להם, איך אפשר כזה דבר? לתת לו 170 דולר לחודש לאברך הזה. חס וחלילה, הארץ תפשוט רגל, מה? לתיאטרון, להבימה, לתיאטרון בובות, לבתי ספר שילמדו אותך שבאת מהקוף, לכדורגל, ש-22 אהבלים יבטאו בחתיכת אור ויפקו ויצרכו, כאילו זכו, אני יודע מה, באליהו הנביא בא לבשר להם שהמשיח הגיע, כולם רצים, בוכים, מנשקים איזה חתיכת ברזל. זה בין בעיה. בסדר, נשלם מיליונים. מכות, אלימות, כללות, שופט מקבל עגבניות בראש, זה בסדר, יופי של תרבות. אנשים קדושים, תאורים, צדיקים, יושבים, לומדים, עושים חסד, עוזרים לעניים, מצילים נפשות, מונעים הפלות, זה כואב הלב. 170 דולר ניתן למשפחה, וואו. הבנתם מה המציאות של העולם? אז בני אהרון, הם לא רצו להתחתן. למה הם לא רצו להתחתן? הם אמרו, אין מספיק נשים יהודיות לרמתנו. אין לרמה שלנו. היום יש מגפה בעולם. מגפה. מה המגפה? גדל דור חדש, דור חדש, שלומדים בישיבות. זה שהם לומדים בישיבות זה דבר ענק. כל יום אלפי מצוות, מאות אלפי מצוות, ברוך השם. אבל יצא עכשיו שמי שהוא תלמיד חכם גדול, כבר מדריכים אותו שיבקש מאבא של הקלה שלו לעתיד דירה, וגם לא כל דירה, שלושה חדרים, ובשכונה הכי יוקרתית, כי אם לא, הוא לא יסכים להתחתן עם הבת שלו. כל מי שהוא קצת גדול בתורה, יש לו רשימה של תנאים. ואם לא, הוא לא מסכים. מי שיש לו בנות, נהיה אומלל היום. יש לו 5, 6, 7 בנות, הוא צריך מינימום 100,000 דולר לכל בת בישראל, לחתן אותה. צריך לתת חצי מדירה, אתם יודעים, דירה הכי פשוטה היום זה 200,000 דולר בארץ. צריך להביא חצי מהדירה. והוא צריך לעזור, רהיטים, ולשלם את החתונה. אבא של הבחורה. בקיצור, הוא צריך בנק. נורא והיום, מה שקורה היום. הצדיקים של הדור הקודם, מי אני, מה אני, מה אני אבקש? להפך, הפוך. אם באו לתת להם משהו בזכות זה שהם תלמידי חכמים, הם לא הסכימו לקבל בכלל. היה מסופר על גדולי הדור שהם היו הולכים לרופא, והרופא היה רואה שהם יושבים בחדר המתנה והיה נותן להם להיכנס לפני אחרים. הם לא היו מסכימים, לא מסכימים, אף על פי שכל החולים האחרים גם כן מעוניינים שהרב הגדול הזה ייכנס קודם. היה כבוד גדול לחכמים, הם לא הסכימו. ואם רצו לתת להם טיפול בחינם בלי לשלם, הם לא הסכימו, הם היו משאירים את הכסף והולכים. וכל תפקיד שהציעו להם, הם לא הסכימו. אין כזה דבר. מה? למה? הם ידעו שככל שאתה תנצל את התורה יותר לעשיית כספים ולכבוד, ככה אתה גורע מעצמך בעולם הבא, כמעשה רבי חנינה בן דוסה. אשתו התלוננה שהם כל כך עניים, אין להם מה לאכול, אוכלים חרובים כל השבוע. חרובים ומים, זהו. אז אמרה לו, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא מכריז, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, כל העולם מקבל אוכל ושפע בזכות הצדיק הזה, והוא די לו בכף של חרובים מערב שבת לערב שבת. מדהים. תארו לכם שיש אחד כזה היום, רבי חנינה בן דוסה, בעולם. הרי יש בכל דור 36 צדיקים שהעולם מתקיים עליהם.
לא תמיד אנחנו יודעים מי הם. יש כאלה, למשל, אפשר להגיד בוודאות שהרב חיים קניאבסקי זה אחד מהם. נו, הרב שטיינמן ודאי אחד מהם. הרב בן ציון אבא שאול היה בראש הרשימה, אבל הרב אלישיב, הם נפטרו. בסדר. אז יש תמיד 36, לא כולם מפורסמים, יש צדיקים נסתרים. לא מתחבאים, לא עומדים כל החיים. אני מכיר אחד כזה במונסי. כבר יותר מ-20 שנה, אני מכיר אותו 16 שנה. וכשהכירו לי אותו, אמרו לי שכבר שנים הוא יושב בחדר. זאת אומרת, כבר 20 שנה בחדר. מה הוא עושה? חוץ מלצאת לבית כנסת מעבר לכביש להתפלל, 20 שנה הוא בחדר, לומד תורה. 20 שנה. מה יכול להיות יותר קדוש מזה? שמירת העיניים, לא הולך, לא רואה, שום רק תורה, תורה, קדושה, עירת שמיים, מידות, אתה נכנס אליו לחדר, הוא קם לכבודך, זוהר בחיוך, ישר אתה מתאהב בו. ישר. אולי הוא אחד מהלמד וב. יש כאלה הרבה, אנחנו לא יודעים, רק השם יודע. אבל תארו לכם מה הכאב הכי גדול, שיכול להיות שחלק מהלמד וב האלה חיים בארץ ומקבלים ביתות וביזיונות ויריקות. או שהם הולכים ברחוב, בא איזה שוטר מגב, שובר להם את המשקפיים בפרצוף, עולה עליהם עם הסוס. יש כאלה, מה? הם אוכלים בזכותו, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, והם בועטים בו ומקללים אותו בפרזית. איזה עולם הפוך. הם אוכלים בזכותו, נושמים בזכותו, ובסוף מקללים אותו פרזית. נמאס לנו לתת לך כסף שתלמד תורה. הבנתם איזה עולם אכזר והפוך? אבל לא נורא, למה? מה השמחה פה? שהגמרא אומרת, אלמא דשיקרא. הקדוש ברוך הוא מכריז שהעולם הזה זה עולם הבלוף. אז מה יש להצטער? אלמא, זה עולם הבלוף. איך אמר בגמרא, בן שמת מוות קליני לאבא שלו? אמר לו, עולם הפוך ראיתי. עליונים למעלה, למטה, תחתונים למעלה. אמר לו, אביו, לא בני, ראית עולם ישר, לא הפוך. זה עולם האמת, שם. כלומר, מי שפה לא נחשב, לא מסתובב עם פפיון, אין לו מכונית ונהג או תפקיד בכנסת, ולא רואים אותו בחדשות ובעיתונים, מי שם אליו לב? נגיד איזה אברך עם אופניים, עם ספרים, בא, לומד, חוזר, מקווה בבוקר, מי שם אליו לב? אם עכשיו אפילו יש לו איזה דוד עשיר, הדוד הזה מתלבט 100 פעמים אם בכלל להזמין אותו לחתונה של ביתו, שלא יעשה בושות. מה, הוא יבוא לנו ככה עם הזקן, יעמוד בצד, עם הזה, שמירת העיניים, הוא גם לא מביא מתנה. אבל את כל החישובים הם עשו. הבנתם איך זה עובד? זה העולם, אלמא דשיקרא. עכשיו, הוא פי מיליארד יותר חשוב מהעשיר הפורסם הזה. פי מיליארד. מיליארד כמו העשיר הגרנדיוזי הזה, כן? הבומבסטי הזה. מיליארד כמוהו לא שווים לסוליה של הצדיק הזה, בשמיים. זה פירוש הפסוק, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. מה זה דודי? זה הקדוש ברוך הוא. כל מקום בשיר השירים שכתוב דודי, זה הקדוש ברוך הוא. דודי לדודי, דודי, אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. מה זה אני? אני לדודי, לקדוש ברוך הוא, ודודי לי. כן? בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. איך שאתה מתנהג? ככה השם מחזיר לך. השם צילך על יד ימיניך. השם זה הצל שלך. כמו שהצל שלך עושה כל מה שאתה בוחר לעשות, ככה השם עושה לפי מה שאתה בוחר לעשות. אם תלכו בחוקותיי ונתתי ברכה בארץ, ואם לא תלכו בחוקותיי, כללה, חרף תעבור בארציכם, בעיות, צרות, פשוט מאוד. אז מה קורה פה? אז כל העולם ניזון בזכות חנינה בן דוסה, והוא אוכל חרובים. אז אשתו, היא לא הייתה כנראה בכזו רמה כמו בעלה הצדיק, אז היא שאלה אותו, לא יכול הקדוש ברוך הוא לזרוק לנו איזה עצם בעולם הזה? מה יקרה אם יהיה לנו קצת אוכל וקצת איזה מפה נורמלית לכבוד שבת, שמן זית לנרות, אולי איזה חליפה פעם בשנה להחליף? אז רבי חנינה בן דוסה התפלל, נעשה להם נס, ירדה להם רגל, ירדה להם, נפל להם מהשמיים רגל של זהב, משהו כזה, כמו איזה חתיכת זהב כזאת, הגיעה ליד שלהם בדרך נס. אחר כך היא הלכה לישון והיא ראתה שבעולם הבא כל אחד יש לו שולחן עם רגליים יפות ובשולחן שלהם חסרה רגל. אז היא אמרה לו, עכשיו הבנתי מה אמרו לי משמיים,
שאני יכולה לקבל פה, אבל זה יבוא לי על חשבון העולם הבא שלי. אז הוא התפלל שיקחו את זה חזרה, ולקחו את זה משמיים. אז הגמרא אומרת, הנס השני גדול מן הראשון. הנס הראשון שנותנים לך, פתאום זכית בלוטו, נו, נס, השם החליט שתתעשר, התעשרת. שלוקחים לך את זה, דבר טוב שהקדוש ברוך הוא נותן לגרום שהוא ייקח את זה ממך, זה קשה מאוד. למה? מה שנותנים טוב מן השמיים לא לוקחים בדרך כלל. אף על פי שאם אדם הוא רשע וחוטא, בטח שלוקחים. ראיה מיעקב אבינו. איפה לומדים בתורה שאם קיבלת מהשם ברכות, הבטחות, עושר, בריאות, הכל, אפשר ברגע לאבד את הכל. איפה זה כתוב? הקדוש ברוך הוא אמר לי, יעקב אבינו, אני אהיה איתך בדרך, אשמור עליך, אתן לך לחם לאכול, בגד ללבוש, הכל. פתאום יעקב אבינו, הוא הולך להר המוריה, איפה שהמסגד שם, איפה שהיה בית המקדש. הוא נרדם שם, פתאום הוא חולם חלום. מלאכים עולים ויורדים בסולם לשמיים. אז הוא הבין, הוא אמר, זה מה נורא, המקום הזה זה שער השמיים. שהוא התעורר, הוא נבהל. הוא אומר, וואו, איזה חלום, הקדוש ברוך הוא אמר לו בחלום, אני אשמור עליך, יגן עליך, נבואה. פתאום הוא מתעורר, כתוב, וירא יעקב, ויאמר, מה נורא, המקום הזה, זה שער השמיים, לא סתם המוסלמים הלכו לעשות שם מסגד, רואים בתורה שזה מקום קדוש, שם היה עקדת יצחק, יצחק, עקדת יצחק שם, על ההר, שומעים? הרבה דברים קרו בהר הזה. בקיצור, אז הוא... אז יעקב אבינו נבעל. על מה הוא נבעל? אז מסבירים החכמים שהוא אמר, אם המקום הזה זה בית השם, איך העזתי לישון פה? שם נעשה הנס עם האבנים, ישן על האבנים. איך אני יושן בבית השם? איך אני ישנתי פה? השם הבטיח לו, אני שמור עליך, אני איתך, אני זה. הוא דואג למה ישנתי בבית הכנסת. תאר לך עכשיו אדם נרדם בבית הכנסת בתפילה של שבת. כמו רוב הציבור, כולם זה נוחר, זה ככה, זה כל אחד בפוזה אחרת. פתאום בזמן שהוא בבית הכנסת, הקדוש ברוך הוא בא לו בחלום. ראובן, אני השם אלוקיך ואלוקי אבותיך, באתי לבשר לך, עוד שנה יהיה לך בן זכר, צדיק יסוד עולם, השנה תעשה מיליונים, השנה יקרה לך ככה ותהיה בריא ויהיה לך זה וימנו אותך לנשיא. איזה חלום. האום מתעורר, מתחיל לפקוט. אומר לו השכן לידו, מה אתה בוכה, ראובן? נרדמתי בבית הכנסת. יו. זה מה שקרה פה. יעקב אבינו. אז מה קרה פה? תראו מה זה יראת שמיים. השם מבטיח לו, אני איתך, אני שומר עליך. הבטחה, לא כמו כל הבאבות המזויפים היום. תעשה ככה, תשים שום מתחת לקרי, תן לי 10,000 דולר. אין תשתיות האלה, אני מעלה אותך לעולם האצילות. אין תשתיות האלה. הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, זה מופיע בתורה. סימן שזה היה ברור לחלוטין שזה השם, ולא אשליות. ומה הוא חושב? איך זלזלתי בכבוד השם. זה מה שהפריע לו. בן אדם אחר היום, היה ישר מודיע מסיבת עיתונאים. היה לי התגלות. התגלות, מזמין, צלמים, זה, רעיונות, היה לי נבואה. כל העולם היה יודע, עושה מסיבה, מסיבת הודיה, לא? מזמין את הדוד שלו מזימבבווה. עכשיו, מה שקורה פה, יעקב אבינו, פתאום אומר לקדוש ברוך הוא, אם תהיה עמדי בדרך, ואם תיתן לי בגד ללבוש ואוכל לאכול, כל אשר תתנה לי, תתננו לי, אעשרנו לך. כל מה שתיתן לי, אני אעשר מזה מעשר ואתן לך. מה זאת אומרת? אני כבר הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אז מה זה אם תהיה איתי בדרך, אם תשמור עליי? מסבירה התורה, פחד יעקב שיגרום החטא. הוא יודע השם הבטיח לו הכל, אבל הוא יודע אצל הקדוש ברוך הוא אין שום דבר בחינם. כל דבר צריך לקבל בעמל. אדם לעמל יולד. תתפלל מיליון שנה בבחיות ובתחנונים להיות תלמיד חכם צדיק גדול, לא תהיה כלום. תשאר אותו רשע כמו שאתה. מיליון שנה. בחיות, צריכות, תחנונים, תן צדקות,
שום דבר. קצת סייעתא דשמיא, בטח שיהיה לך. אבל תישאר אותו בן אדם. מתי תהיה תלמיד חכם? שתתחיל להזיע ולהרוג את עצמך בלימוד 30-40 שנה, תהיה תלמיד חכם. אם אין אני לי מי לי. זהו זה. אבל מה? אם אין אני לי מי לי, נכון. אם אני לא אלמד, אף אחד לא יעשה אותי חכם. לא אבא הרב שלי ולא הסבא הגדול הדור שלי. לא. אין התורה עוברת בירושה. כהונה עוברת בירושה. מלוכה עוברת בירושה. שלושה כתרים הוכתרו עם ישראל. הרמב״ם כותב, מביא מהגמרא. אחד, כתר כהונה. שניים, כתר מלוכה. שלוש, כתר תורה. וכתר תורה גדול מכולם. כתר כהונה, נולדת לאיזה אחד כהן, נהיית כהן. אפילו שאתה כמו קוף. אבא שלך היה איש גדול, אתה קוף, נהיית כהן בזכותו. מה הרווחת? כלום לא הרווחת. נולדת. אבא שלך מלך. חזקיהו היה מלך, נולד לו מנשה, לא מנשה הצדיק. מנשה זה משהו, מנשה של פעם. אז מה עשה אותו מלך? אבא שלו היה מלך, הרשע הזה גם נהיה מלך. כמו היום אצל הרבז, אבא שלך רבה, הוא נפטר, אתה בן 25, אין להם ברירה, עושים אותך רבה של איזה חסידות ששווה מיליארדים. עוד לא הספקת לגמור שני מסכתות בחיים שלך, נהיית רבה. אתם מכירים את הבדיחה, לא? איזה רבי אחד נפטר והיה לו בן תינוק, בן שנה, בלול, צורח, בוכה. אז אמרו, מה נעשה? אין לו בנים גדולים לרבי. יש שתי אפשרויות. למנות מישהו זר או לחכות 20 שנה שהתינוק הזה יהיה גדול ונמנה אותו לרבי. אמרו, אין ברירה, האדמורות עוברת בירושה. אז מה יהיה? אז אמרו, טוב, תביאו אותו לטיש. אתם יודעים, ביום שישי בלילה החסידים עושים טיש. קוגל, חמין, לחיים, עד שלוש בלילה, שירים, ריקודים, עונג שבת. בדרך כלל יש את הרבי יושב בראש השולחן, כולם יש להם כובעים מפרווה שחור נגיד, הוא יש לו ככה משהו כזה, בז' כזה, חום, משהו מיוחד. שידעו מי המלך ומי העם, כן? ואחר כך מביאים לו חלה בגודל של... אני יודע מה, לא יודע, חצי שולחן, והוא מוצא, צריך לתת למאות חסידים. אז עכשיו נופלים הפירורים, דוחפים, ככה, דחיפות. איזה אחד ככה, תפס פירור מהלחם. זכיתי בלוטו. כן, ככה זה עולה, לא, אני לא מגזים. רבים מהשיריים של הצדיק. אז מילא, בכל הדורות, כל הרבז הקודמים היו צדיקי יסוד עולם, תלמידי חכמים ענקים, שפת אמת, גור, אתה רואה את הספרים שלהם, אתה מזדעזע איזו עוצמה היה להם בתורה. גם היום, ברוך השם, הרבה מהרבי זה תלמידי חכמים גדולים וצדיקים גם, ובעלי חסד ובעלי שכל ישר. אבל לא כולם. יש כאלה, הם יושבים בכיסא בגלל שהיה להם אבא כזה. זכו. הם רחוקים מלהיות מה שאבא שלהם היה או סבא. אז התינוק הזה עכשיו בלול, הביאו אותו לטיש של שבת, הוא צורח ובוכה, אז כל החסידות מסביבו, הוא צורח, כולם, הוא נרגע, כולם, כולם בלחץ. אז אחד חסיד אומר לשני, מעניין מה הרבי החדש רואה בעליונים. אז החבר שלו אומר לו, עד שאתה דואג מה הוא רואה בעליונים, תדאג מה יש לו בתחתונים. כנראה הוא צורח, כי צריך להחליף לו חיתול. זה ההבדל בין אחד מציאותי לאחד מדומיין. מדומיין, מה הוא רואה בעליונים. טוב שהוא לא עמד בתור שהתינוק ייתן לו ברכה גם. כן, אולי הוא גם יריב קצת, אולי ייפול איזה פירור מהדייסה שלו על השמיכה ויחטפו את השמיכה. בלי לשים לב, נהפכנו לעם של עובדי אלילים מטופש. לא סתם החילונים צוחקים עלינו. כל דבר שקורה בעולם יש לו, אין אשן בלי אש. מה אתה רוצה? למה שלא יצחקו? חסר סיפורים מצחיקים כל יום? לכן אתם, בעזרת השם, אל תהיו מטופשים. לא כל מה שמאכילים אתכם תאכלו. כמו שאני אומר את זה לאלה שעדיין חילונים, הקומוניסטים, אלה למיניהם הכופרים שבנו את המדינה, הכילו אותך בלוקשים. הם עיצבו לך את הדעה וכל מה שהם אומרים אמרת אמן. לא ידעת. היום סוף סוף ניצלת מהמטופשים האלה,
גם כשאתה נכנס לעולם התורה, אתה צריך להיות זהיר מאוד. כל דבר שאומרים לדעת, לשקול. אתה לא יודע לשקול, תדבק בצדיק אמיתי, שיגיד לך מה אמת, מה שקר, כי יש הרבה בלוף בכל מקום. כל מקום בעולם יש בלוף, תדעו לכם. בכל מקום בעולם הזה, השקר מצליח להיכנס. פוליטיקה, חרדים בכנסת, מריבות, בין חצרות, כל מיני דברים, קמאות, בבות, זה לא היהדות. להפך, הקדוש ברוך הוא סולד מהדברים האלה. לא סתם, אם אתם זוכרים, לפני שנה ישבתי בכיסא הזה פה, ונתתי לכם שיעור על הבבות המזויפים. ואז היה לי רשימה שלהם בראש. אתם לא יודעים מי הם, אבל אני ידעתי מי הם. לא רציתי להגיד ליד המצלמה, כי אחר כך יארגו אותי. יש להם עבריינים שעובדים בשבילם. הרבה עבריינים חזרו בתשובה, ממילא מוגנים על ידי כל מיני רוצחים לשעבר. לא צחוק, זה באמת ככה. ואם אתה מסתבך איתם, יכולים גם לשבור לך את העצמות, ולא יודע מה לעשות לך, לשרוף לך גם את הבית. מסוכנים, אנשים מסוכנים. זה שאדם גידל זה זקן וסתם שם איזה שני חוטים פה ככה ושם איזה כיפה עם איזה פונפון, זה לא הופך אותו עדיין לרבי שמעון בר יוחאי. הוא עדיין הוא מהמעברה שעד לפני שבועיים עוד מחר קוקאין לילדים. מה הוא השתנה? הוא למד משהו, גמר איזה מסכת בחיים שלו, למד קצת מוסר, שום דבר. עדיין עועד בתר, מפצח גרעינים עם הישבן בחוץ. העיקר, מה העיקר? העיקר שהוא השתייך עכשיו לאיזה חצר ועומד בתור ומחליט מי ייכנס לרבה ומי לא. זה מה שקורה היום. מה אתם חושבים? או שהיה לו איזה סבא צדיק, אז הוא עומד בדלת, גובה דמי כניסה, כאילו שזה קולנוע. כן? אז אם אתם זוכרים, יומיים אחרי השיעור ההוא, תבדקו בתאריכים, זה בוובסייט, אחד מהרשימה קיבל סכין בלב, הלך. מצאו לו בחשבון 1,400,000,000 שקל. 1,400,000,000 שקל שעשק וגנב מהחסידים המטופשים שלו ברחבי העולם. אחר כך היה אחד אחר מאוד מפורסם, שהתפרסם בכל פינה, ועמדו בתור מפורסמים, קבל ממנו ברכות וקמאות ולא יודע מה, שהתלבשו עליו השלטונות במדינה, אכלו לו את הלב. רמאויות, הונאות, זה, שמו אותו בטלוויזיה, גמרו אותו. אשתו ניסתה להתאבד, הוא התחבא, ברח, חזר, עומד בפני מעשר בקרוב. והשבוע, השלישי ברשימה, נחשף לעולם, אונס נשים נשויות, 4-5 כל לילה. זקן עד הרצפה, פאות, משקפיים כל עדשה מיקרוסקופ, עושה לחסידים שלו ככה. לפני שעה אנס אישה נשואה אימא לשבעה ילדים. את הראש שלהם צריך לתחון. אבל זה שהם כאלה, השם ירחם עלינו, נו מה נעשה, אנשים נופלים בחיים. וכל אדם יכול ליפול, ואנחנו בעצמנו נופלים כל הזמן. אבל מה? מה שהכי הרבה שורף לי את הלב, שהיום שמעתי שמאה חסידים מטופשים שותים בטט, החליטו ללכת לבקר אותו בלג בעומר במדינה שהוא ברח אליה. קום ללכת לרצוח אותו, שזה מצווה דאורייתא, הם הולכים ללכת לבלות איתו את לג בעומר עם הנואף. שמעתם מה הולך פה? אז אני אשאל אתכם שאלה, מה, יכול להיות שאנחנו עד כדי כך מטופשים? איך זה יכול להיות? מה? אז מה קורה פה? אדם לא מאמין. הוא אדם לא מאמין. אתה חי עם מישהו, 20 שנה הוא עושה לך הצגה, עובד עליך, פתאום יום אחד הוא נחשף כמושחת, קשה לך לקבל את זה. זה נקרא בפסיכולוגיה קוגניטיב דיסוננס. אתם יודעים מה זה קוגניטיב דיסוננס? מה שהמוח מבין בדקה, לפעמים לוקח שנים ללב להבין. המוח זה מתמטיקה פשוטה, 2+2 שנה נגמר. הלב הוא פועל מעורב עם רגש. זו חוכמה שהיא מעורבת ברגע, זה כבר סיפור אחר. למשל, נתתי דוגמה בהרצאה באנגלית היום. אלברט איינשטיין שיצא עם התיאוריה שלו, זה היה דבר מהפכני בכל העולם. פתאום המדענים בעולם קיבלו הלם. זה לא איזה איש פשוט, זה מדען בעל שם עולמי. התחילו לבדוק את התיאוריה שלו וראו שהוא צודק מדעית. כמה שנים לקח למדענים להתווכח איתו ולגדף אותו עד שנכנעו והודו שהוא צודק? 7 שנים.
עכשיו השאלה, לא כמה שנים לקח. מילא היה להם ראיות נגד, אז מובן למה הם לא מקבלים את התיאוריה שלו. אבל כל הממצאים שלהם התאימו בפרטי פרטים למה שהוא כתב. אז למה הם אמרו לא יכול להיות? היו תופסים את הניירות, שמים בפח, לא יכול להיות. כי היו אומרים, מה, אנחנו טעינו 2,000 שנה? כל העולם טעה? לא יכול להיות. כל העולם טעה? לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות. מה, זה 20 שנה עשה לנו ככה ונתן לנו דרשות, ועכשיו הוא יצא נועף מושחת יותר גרוע מקורח ועדתו? או המחזיר בתשובה המפורסם הזה הלך נגד גדול הדור וגידף אותו ובייש אותו? איך זה יכול להיות כזה דבר? לא יכול להיות. לא יכול להיות. עכשיו, למה זה קורה לאנשים? חוץ מהתופעה הפסיכולוגית יש בעיה, אין מה לעשות, ככה השם ברא את האדם. המוח והלב לא עובדים באותה מהירות, זה לוקח שנים לעכל. אבל יש בעיה אחרת פה, שאנשים אינם אנשי ספר. רוב הבעלי תשובה בעולם, אחרי 20 שנה, הם עדיין בורים ועמי ארצות. ותדעו לכם, הדת היחידה בעולם של להיות בור ועם הארץ זה פשע, זה היהדות. כל המדינות בעולם, יש חוק חינוך חובה לילדים עד כיתה י"ב. זהו. עד כיתה י"ב, אתה חייב להיות בבית ספר. דהיינו עד גיל 18. אם יתפסו אותך שוטרים, מסתובב פה בקווינס בוליברד, בן כמה אתה? 16. מה אתה עושה פה 11 בצהריים? כמה פעמים יראו שאתה לא בבית ספר? ישר יבואו להורים שלך, ישימו עליהם מזיקים בידיים, ישימו אותם בבית סוהר. ויאיימו עליהם שיקחו את כל שאר הילדים. הנה, עכשיו משפחה באריזונה, לקחו להם שתי ילדים, השלטונות. למה הילד קרא לו איזה משהו ברגל? כבר הם החליטו שהם עיקו את הילד, הרגו אותו. ככה זה. בקיצור, אז מה קורה פה? אז בעולם, חוק חינוך חובה, החוק אומר שהילדים חייבים להיות בבתי ספר, במסגרת, ולא משוטטים ברחובות. המקום היחיד בעולם שחוק חינוך חובה זה עד השנייה האחרונה שאתה בא מת, זה היהדות. אתה יכול להיות בין 90, בין 100, בין 120, בין 120, כמו משה רבנו, לא נס לכו, בין 120 שנה אנוכי. מה משה אומר בנאום פרידה שלו? תסתכלו בפרשות האחרונות, וילך, זה, יאזינו, כל... משה מדבר אל העם, רגעים לפני שהפטירה, מה הוא אומר להם? בין 120 שנה אנוכי, באותו יום היה לו חיוב ללמוד תורה, באותו יום הוא כתב 12 ספרי תורה. הרמב״ם כותב, אדם, אפילו אדם מצורע. אתם יודעים מה זה מצורע? מתגרד, אין לו מנוחה רגע, חייב בתלמוד תורה. אדם מחזר על הפתחים, אין לו מה לאכול. עוד שעתיים הילדים יקפאו למוות, צריך עצים למדורה, צריך אוכל לאכול. הוא חייב ללמוד תורה. אדם זקן, אדם חכם, אדם עשיר, אדם עני, קפצן. כל זכר מגיל 13 שנה ומעלה עד השנייה האחרונה, עד הנשימה האחרונה, מחויב בתלמוד תורה כל יום. אין מנוחה. מחובר למכשירים במחלתה לסרטן ביורק אבניו. כבר אין לו שערות. מזמן נהיה ככה סרדין. חייב לתלמוד תורה. בין טיפול לטיפול, בין קימו לקימו. לא יכול להגיד כואב לי. הנה עכשיו ראיה, הבן של הרב עובדיה, היא רצון שאולי יקרה נס והקדוש ברוך הוא יציל אותו מהאיסורים שלו. כבר שנה וארבעה חודשים יש לו את המחלה, הבן הבכור, רבי יעקב יוסף, בן מרגלית. לפני שנה וארבעה חודשים היה לו כאבי בטן עצומים, חודש ימים, כל יום כאבים, כאבים. הרופא לקח בדיקה, ואיך אני לפעמים אומר, מסכנים הרופאים, רק בשביל זה לא הייתי מסכים להיות רופא. להסתכל לאדם בפנים ולהגיד לו, נשאר לך חודשיים לחיות, שלושה חודשים לחיות, זה צריך אור של פיל בשביל זה. איך אומרים, רק על זה מגיע לרופאים כל מה שהם מרוויחים. אז הוא אומר לו הרופא בפנים חתומות, נשאר לך שלושה חודשים לחיות. ברוך השם, כבר שנה וארבעה חודשים הוא חי. זה פי ארבע, פי חמש ממה שהרופא אמר בינתיים. אבל כבר ניכר שמצבו אנוש. ממש ערב חג, הוא לא יכול לקום מהכיסא כבר. ועד היום, במצבו, הוא מלמד תורה כל יום. הוא לא יכול לישון מהכאבים. אז בארבע הוא כבר בבית מדרש.
הוא מעביר את השיעורים, כמעט אף שיעור לא התבטל, חוץ מהשעות של הקימו, שהוא מחובר למחתים בבית חולים, אף שיעור לא ביטל, הבן שלו לוקח אותו משיעור לשיעור, קבר רחל, זה פה, לא יאומן כסופר. ועד היום עוד באים אנשים לשאול עצות והכל וזה, אין לאדם פטור מתלמוד תורה, אין. זה, הגמרא אומרת, שהיה רבי חנינה בן תרדיון ורבי יוסי בר קיסמה נפגשו. אז הוא אמר לו, חנינה, למה אתה מלמד תורה ברבים? אתה לא יודע שהאומה הזאת המליכו אותה מהשמיים, הרומאים גזרו גזרות שאסור ללמוד תורה בפרסיה. אם יתפסו אותך מלמד תורה, הורגים אותך, ואת התלמידים ביחד. אז למה אתה עושה הרצאות ואתה מסתכן? למה אתה מתגרה בהם? אתה לא רואה שמהשמיים הקדוש ברוך הוא נתן להם כוח והמליך אותם? זה פיקוח נפש. אז הוא אמר לו, יש משל עם כשועל והדגים, שהדגים היו נגיד נסחפים וזה, אז השועל היה אומר, בוא אני אעזור לכם להציל אתכם, להעלות אתכם לחוף, שלא תמותו במים. אז הם אומרים לו, טיפש שכמוך, מה פה במקום שאנחנו גרים בתוך המים, אנחנו יודעים להסתדר, אנחנו בסכנה, אתה רוצה שניכנס לפה שלך שתוציא אותנו? זה משהו, במילים אחרות, עכשיו שאנחנו בסכנת נפשות, בגלל שהם גזרו עלינו ללמוד תורה, מה הדבר היחיד שיכול להציל אותנו מהם? רק התורה. אז אתה אומר לי, למה אני לומד תורה? אז הוא אמר לו, מה אני לעולם הבא? אז הוא אמר לו, תמה אני עליך. אני רואה כבר שהסוף שלך יהיה שיקיפו אותך בספר תורה וישרפו אותך באש, יחד עם הספר תורה. ככה הוא אמר לו, וככה היה. הוא אחד מהעשרה הרוגי מלכות, רבי חנינה בן תרדיון. אז הוא אמר לו, אחרי שהוא אמר לו, גדול הדור, רבי יוסי בר קיסמה, מי זה היה רבי יוסי בר קיסמה? הגמרא מביאה שבא אליו איזה מיליונר אחד, פגש אותו ברחוב, אמר לו, כבוד הרב, רצונך שתדור עמנו וניתן לך כל כסף שבעולם. אם תעבור לגור בעיר שלנו, אנחנו עיר של עשירים, כל מה שתבקש תקבל, מה שאתה רוצה. איך אומרים בימים של היום, מטוס פרטי, כך, לימו, כך, נהג, משרת, שומר ראש, בית, זה, מה שאתה רוצה. רק דבר, רק בוא תלמד אותנו תורה, בעיר שלנו צריכים רב גדול. אז הוא אמר לו, אם אתה נותן לי את כל הכסף שבעולם, אין אני דר אלא במקום של תורה. הוא לא הסכים, אמר לו, אין אצלכם תורה, אני לא בא לגור שם. אני גר רק במקום שכבר יש תורה. להוסיף עוד תורה אני מוכן, להתחיל מכלום אני לא מוכן. עד שאני כבר אלמד אתכם תורה, אני אהיה אחד מכם, זה הכוונה. כן? בקיצור, אז הוא אותו אחד שהיה כזה צדיק, הציעו לו מיליונים, להיות רב של דיזינגוף. הוא אומר, בוא לדיזינגוף, ניתן לך במגדל העיר, לא יודע איפה זה, בדיזינגוף מגדל העיר, ניתן לך סוויטה במגדל העיר, מה לייזרים, העליות, פנטאוס, רק תבוא, תלמד תורה בשכונה, יש בית כנסת חדש, 6 מיליון דולר, שנדליר מהונג קונג, בוא, נהג, ייסע אותך עם המרצדס, מטוס מסוק פרטי, הרב של הסלבריטיס תהיה, יבואו כל העשירים, כל המפורסמים, העולם התחתון, בעלי קבוצות כדורגל, תקרא לכולם הצדיק, ג'קי בן זקן, אברהם גרנט, לא יודע כל השמות של המפורסמים האלה, הצדיק, אברהם גרנט הצדיק, אוכל חזיר ביום כיפור, אברהם גרנט הצדיק, שומעים? אז מה, זה מה שקורה היום בעולם, כן? אז אמרו לו לרבי יוסי בר קיסמה, בוא תהיה מיליונר. מה אמר? תן לי להישאר איש פשוט, לומד תורה, לא רוצה. כמו היום, תופסים איזה אחד, למד כמה שנים, בוא תהיה חבר כנסת, וולבו, וילונות, יהיה לך וילונות בוולבו. שמע וילונות? בעת בגמרא ברגע. בפעם הבא שהוא יפתח את הגמרא, מי יודע, אולי שיהיה לו כבר מקל, שכבר יזרקו אותו בבושת פנים מהכנסת, ויתחיל ללמוד. כן? אז מה קרה פה? אז זה רבי יוסי בר קיסמה אומר לו, אני תמה עליך, הם לא ישרפו אותך בגלל שאתה מלמד תורה ברבים. וכך היה הסוף שלו. הרומאי, היה זה רומאי, החייל, שהיה עם הלפיד. אז הוא אמר לו לרב, הרומאי הגוי, שומעים מה זה? תחשבו עכשיו מחבל חמאס, נתנו לו מצווה, כן? למחבל חמאס עם אח שימו,
לשרוף את הרב הראשי עם התורה מסביבו. עכשיו הוא עם הלפיד, החמאסניק. איך אומרים, זה היום המאושר בחייו. פתאום תארו לכם, הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, נתנו לי הוראה לשרוף אותך לאט לאט. לכן בינך לבין הספר תורה, שמו מלא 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 צמר גפן ספוג במים. שלא תישרף מיד. שקודם כל לאט לאט תישרף. למה זה מגן? בין הספר תורה אליך, קודם כל התורה, אחר כך הפנים, אחר כך הצמר גפן בסוף התייבש, עד שיגיע לגוף 20 דקות, נראה אותך צורח. אני מוכן לעשות איתך עסקה. אני אגביר את האש, יוציא את הצמר גפן הזה, אני אגביר את האש, שרוף אותך בדקה. אתה לוקח איתי אותך לעולם הבא? ככה אומר לו המחבל. אז הוא אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, תשבע לי. לא היה פרייר. הוא היה רומאי פיקח. אמר לו, תשבע לי בהשם, אני מוכן. אני אעשה את זה. כי הרי הוא יודע שיהרגו אותו יחד איתו. הוא צריך לקפוץ יחד איתו לאש, לחבק אותו ולשרף ביחד. אז הוא נשבע לו. הוא הגביר את האש, קפץ יחד איתו לתוך האש. הגמרא אומרת, יצאה בת קול בבית דין של מעלה בשמיים, ואמרו שהוא והוא, גם הגוי הזה, מזומנים לחיי העולם הבא. ועל זה כתוב אחר רבי יהודה, ואמר רבי יהודה הנשיא, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. ברגע אחד, הגוי הזה קנה את עולמו, שהציל ככה אותו מייסורים של 5 עוד 10 דקות, מנה מערב ייסורים. עכשיו, לפני שהוא נשרף, התלמידים שלו אמרו לו, מה אתה רואה? אני לא, אף פעם לא הצלחתי להבין. עכשיו, הרב הראשי נשרף. חס ושלום, תדמיינו לכם עכשיו איזה אחד מגדולי הדור, הקיפו אותו הערבים בספר תורה במרכז תל אביב, ועכשיו מעלים אותו באש, ועומדים התלמידים שלו בישיבה, ואומרים לו, כבוד הרב, מה אתה רואה? מה היו עושים לתלמידים האלה? תורסים אותם עם הסעית, מה? יותר גרועים מהערבים האלה, מה אתה שואל אותו עכשיו, מה אתה רואה? אם עכשיו חס וחלילה אנחנו היינו רואים כזה מחזה מחריד, מה היינו עושים? צורחים, משתוללים, מורטים את השערות, רצים, מתאבדים כדי להציל אותו, לא? אותו ואת התורה. אם אותו, אז אותו, אם לא אותו, אז את התורה. כן, חייבים למסור נפש. מה אתה רואה, כבוד הרב? אומר להם, אני רואה אותיות פורחות באוויר. מה אומרת פה? תראו מה זה כוח. היה להם כוח של אמונה כזאת, שגם הוא וגם הם, הכל לטובה. לא צורכים, לא משתוללים. עוד הלכה נלמד מהרב, לפני שהוא עוזב אותנו. מה אתה רואה ברגעים האלה בין חיים למוות? אמר להם, אני רואה אותיות פורחות באוויר. כי כל אות יש לה נשמה מהתורה, של איזה אחד מאותיות, או מה, whatever it means, לא יודע בדיוק איך להסביר את זה, מה זה אותיות פורחות. אבל הם שואלים אותו הלכה, רבי עקיבא, סורקים את בשרו במסריקות של ברזל, והתלמידים שלו אומרים לו, רבנו, עד כאן, נו, תעשה זה משהו, אתה הרי יש לך שם המפורש, בשנייה אתה הורג פה את כולם. אז רבי עקיבא, הוא נותן לתלמידים שלו שיעור, הדגמה, דוגמה אישית, כל חיי, אמרתי, שמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודיך, אפילו נוטל את נפשך, סוף סוף בא מעשה לידי ולא אעמוד בו. סוף סוף נתנו לו ניסיון מהשמיים, הזדמנות למות על קידוש השם. אז מה, הוא יהרוג אותם? אז מה אנחנו רואים? זה מדרגות של אנשים שאי אפשר בכלל להקל. אנחנו לא יכולים להקל. אין, היום אנחנו לפעמים רגילים לרבנים גדולים, אז אנחנו מאוד מתפעלים, איזו עוצמה, איזו חוכמה. אבל שיהיה לכם ברור שלא יהיה שום ספק לרגע אחד שאם תיקחו אפילו את כל הרבנים בעולם ביחד, לא ישבו לרבי עקיבא. ביחד. חבר את כולם, לא ישבו לרבי עקיבא. או לאחד התנאים בתלמוד. לא יגיעו לרמה של אחד. מאיזה בחינה? איזה רמה? מרמה של קדושה, רמה של ידע, רמה של עוצמה, רמה של חסידות, פרישות, אמונה, כל הרמות. זה עולם אחר, זה, תבינו, אתם יודעים, היום אתם מכירים אדם שאין לו דאגה, אחד בעולם, אין לו בכלל דאגה, בכלל דאגה. יש אנשים גדולים במדרגות גבוהות, כמו שהיה הרב משה מלכה, זכר צדיק לברכה, הוא היה בעל אמונה חזקה מאוד, יש עוד כמה כאלה בעולם, בעלי אמונה אדירה, אבל אפילו אני מכיר אחד,
בעל אמונה אדירה, באמת להתפעל, איזה אמונה, איזה דבקות, איך כל דבר, הכל מת השם, כמעט ולא עושה שום השתדלות בחיים, כלום. חי בניסי ניסים והוצאות והישיבה שלו, ומה לא. פעם אחת הוא בא אליי, אומר לי, אני עייף, עייף כבר, אני רוצה ללכת ללמוד, והעבודה הזאת שחקה אותי 20 שנה וזה, בוא, קח את הישיבה, הנה, מביא לי את הפנקס צ'קים ואת המפתחות, אומר, קח את הישיבה, קח, אתה הבוס, בוא, תארי, תאסוף כספים, תדבר עם העשיר, הכל. אמרתי, לא, לא, אני אין לי זמן להיות בישיבה, אני צריך להיות פה כל היום, אבל אני יכול להביא מישהו אחר שיהיה ראש ישיבה. מי? אמרתי לו, תשא, אומר, בסדר, תגיד לו שאני מוכן. אז אמרתי לו, אבל תראה, אל תעשה לי בושות, אתה בטוח, אתה גמרת בדעתך שאתה עוזב, ומה אם תעשה עם פרנסה? סוף כל סוף אתה מקבל משכורת מהישיבה, אתה עובד פה. אומר לי, אל תדאג, פרנסה מת השם, אני לא צריך את הישיבה לפרנס אותי. מה תעשה? שואל אותו, אומר, אני אלך ללמוד. כבר שנים אני רוצה ללמוד כל היום, בעצמי, בשקט. אמרתי לו, והמשפחה, ילדים, כל זאת. אמר לי, השם יעזור. טוב. הלכתי לאותו רב אחר, אמרתי לו, הוא מפנה את מקומו. אומר לי, הרב ההוא היה פיקח, אומר לי, תגיד לו, אין בעיה, בסדר. שקודם כל יודיע בישיבה שהוא עזב, יעזוב ליום יומיים, אז אני אבוא. שלא יתפרש שאני באתי והוצאתי אותו, כבר ידעו, ימצאו כבר על מה לרחל. שקודם כל יודיע שהוא עזב, ואז יגיד, אתה תגיד שאתה קראת לי, לקחת מקומו, ואני אבוא. אמרתי לו, אתה צודק, בסדר. באתי אליו, אמרתי לו, בסדר, הוא הסכים. תודיע מחר שאתה עוזב, והוא יבוא. פתאום התחלפו פניו, איך כתוב בתורה? לבן, וירא יעקב כי לבן פניו אינם כתמול שלשום. כל השם יעזור, כל אני עייף. הרשת פניו התחלפו. אמר לי, ומה אני אעשה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אמר לי, מה אני אעשה? מה אני אעשה עם פרנסה? מה? אמרתי לו, אני לא מבין, אני דיברתי איתך, שאלתי אותך את השאלה הזאת. הוא לא האמין, הוא חשב שאני אגיד לו, לא, חס וחלילה, תישאר, אל תעזוב. כנראה שזה מה שקרה, או שפתאום הוא הבין שזה מוחשי, פתאום בא לו פחד. וזה, למה אני מספר לכם את זה? כי זה באמת בעל אמונה. אני אומר לכם איזה אמונה יש לבן אדם הזה, אתם לא תאמינו. השירים קראו לו לבוא לקחת כסף, הוא אמר להם, תבואו לכאן, תתנו. לא רץ לקחת. אמרו לו, איך אתה אומר כזה דבר? אתה לא יודע שהשירים מחפשים כבוד? מה זה תבוא לפה? תרוץ אליו, תקח לישיבה צריכה את הכסף. הוא אומר, מה שמגיע לי יבוא אליי בכל מקרה. ופתאום פה, איך אומרים בעברית, בסלנג, השתפן. עכשיו, אם זה לא היה בעל אמונה, לא הייתי מבזבז 5 דקות לספר לכם על זה. אני מראה לכם אחד שהוא מבעלי האמונה החזקים שהכרתי. אבל אפילו משה רבנו, מה? משה מדבר עם השם. השם אומר לו, זרוק את המקל על הרצפה, פתאום המקל נהפך לנחש, כתוב, וינוס משה מפניו. אתה מפחד מהנחש. השם איתך, השם מדבר איתך באוזן. משה, לך, תעמוד מול פרעה, תפוס את המקל, תזרוק. השם באוזן שלך באוזנייה. מה אתה מפחד? אני לא מבין, מה? בהנחה, אם השם אומר לך, תלך, תלך. יש עכשיו חמאס ניקים, הם עוד מעט יפתחו עליך באש, אבל אל תפחד, אני איתך. עכשיו זו נקודה חשובה, שאתה תיכנס לשם, לשטח של האש. הלב שלך ידפוק במקום 52-54 או לא? ידפוק או לא? אין מה לעשות, זה אלא אם כן. תראו, בשואה היה איזה רב שמסופר עליו. אם זה נכון, כי הרבה פעמים אנשים קצת מגזימים בגוזמאות, אבל אם זה נכון, סופר עליו שהוא עמד בקידוש, והנאצים עברו עם איזה ג'יפ, וירו בנשק אוטומט בחלון, בערב שבת, יום שישי בלילה על הבית שלו, כל האורחים היו בבית, ילדים, אורחים, היו בבית, טה-טה-טה-טה-טה-טה, מלא יריות, וכולם השתתחו וחלק נפגעו, והוא עמד ככה עם הכוס ואמר את הקידוש, וטיפה אחת לא נזלה לו על היד. אפילו לא רעדה לו היד.
זה המדרגה של אמונה. אבל תראו, משה רבנו ויאנוס מהנחש, פחד מהנחש. בעיקרון, אם למשה היה 100% אמונה בהשם, מספיק שיש לך 99, זה כבר ירידה דרסטית. אם היה לו 100% אמונה בהשם, היה מלטף את הנחש. אמר לו, חמודי, מה שלומך? למה? מה? לא יכול להיות שאני אפגע. מה? יכול להיות שאני בשליחות השם, אני אפגע? אני חושב, יהיה בושות להשם בכל ההיסטוריה, מה? השם שלח אותך למשימה. מאלה שלח אותך איזה רב גדול, עדיין יש לך קצת ספק, אולי הוא טעה רב. וראינו שאנשים גדולים טעו פה ושם. אבל השם שלח אותך למשימה ואומר לך, אני שומר עליך. איך אומרים? אתם מכירים את אלה בחוף הים, איך הם הולכים ככה עם הגופייה גזורה? כאילו הם בעלי הבית של העיר. למה? יש להם קצת שרירים. הולך ככה, מרגיש, הוא בעל הבית. אז היית צריך ככה להיכנס לאש. אבל אתם רואים שזו תגובה טבעית שאנשים פוחדים. איך אברהם אמר לשרה, תגידי שאת אחותי? איך יעקב יחביא את דינה בתוך הקופסה, שעשיו לא יראה אותה? יחביא את יוסף בסוף. כל מיני פעולות של חשש. אז מי שיש לו, אין לו חשש, אין כזה דבר, עכשיו הוא נכנס לתוך האש. אבל מה המציאות? שאנשים הם אנשים, לא יעזור כלום. רק מה, גם הקדוש ברוך הוא לא מצפה ממך שתגיע למדרגה של 100%. הוא יודע מה הפוטנציאל שלך. והרמב"ן הוא אמיץ מאוד, הרמב"ן הוא כותב דברים שרוב הפוסקים אין להם אומץ לכתוב. הכי הכי אמיץ זה האבן עזרא. אבן עזרא, וואה. זה פרשן על התורה, יש כאלה חסידים למשל לא מלמדים אבן עזרא. למה הרבה פעמים הוא נכנס בחזל, בוויכוחים, חולק על גמרות לפעמים אפילו. הוא מפרש לפי השכל הישר, הוא לא מתייחס למדרשים, כלום. פירוש מילולי של המילים, גם אם זה נגד גמרות מפורשות, או נגד מדרש. ודרך אגב, אני שמעתי שהרשב"ם, שהוא היה נכד של רש"י, רש"י הרי, כל הפירוש של רש"י, חוץ מזה שהוא ברוח הקודש, כמעט כל הפירוש של רש"י זה מדרשים. אם אתם שמים לב, הכל זה גמרות ומדרשים. כמעט ורש"י לא מביא כלום מעצמו. כל הפירושים שלו זה או גמרה או מדרש, או הכל זה, או שלפעמים הוא כותב כך, שמעתי מפי רבי משה הדרשן, או מביא, אם יש איזה מה, בכל מקרה רואים מרש"י שרש"י כמעט ולא ערב את דעתו האישית. יש כאלה גם אומרים, רש"י הוא גם לא פוסק, הוא רק פרשן, למרות שזה לא כך מדויק, כי יש מקומות בש"ס שהוא ממש פוסק הלכה למעשה, אבל זה לא משנה כרגע. אבל הנכד שלו רשב"ם הביא לו ראייה מאיזה מקום, ורש"י הסכים לו. הוא אמר לו שהוא הסכים לי, הוא כותב שסבא שלי הסכים. ומה, זאת אומרת, רש"י פירש לפי גמרא וזה, והוא הביא לו ראייה נגד הגמרא, ורש"י הסכים שהוא צודק. אבל הוא לא זז מהחכמים, מי יחלוק על חכמים? אבל האבן עזרא, הוא לא פחד מאף אחד. הלך, איך אומרים, בתוך האש. והרמב"ן הוא גם כן אמיץ, אז הרמב"ן כותב שאברהם היה לו בעיה באמונה, שהוא אמר לשרה, תגידי שאת אחותי. או יעקב היה לו, כל מיני דברים, שאם היום אתה אומר אותם בפורומים של חרדים, ישר מסמנים אותך כאפיקורס. זה מסוכן זה אפיקורס. הוא אומר שדברים נגד הגדולים וזה. אנחנו לא יכולים להגיד את זה מדעתנו, כי אנחנו לא מבינים כלום. רבים אלה אנשים ענקיים שידעו את כל התורה בעל פה, ידעו את כל הגמרא בעל פה, ידעו את כל המדרשים כמעט בעל פה, ידעו כל דעה ודעה בכל ספר שנכתב, אז הם יכלו להגיד מה שיכלו להגיד. איך אומרים? זה כמו שני רופאים להבדיל. אחד נכנס היום רק לעבודה בקופת חולים עם ילדים, והשני כבר 40 שנה מנתח מוח הכי בכיר בעולם. אז הוא אומר משהו בענייני מוח, כולם משתחווים. זה הרופא המתחיל שרק התחיל היום, הוא אומר נראה לי ככה לעשות. מי מתייחס אליו בכלל? זה ההבדל בינינו לבינם. אתה יכול להגיד, נראה לי שאברהם חטא. נראה לי ש... איך אומרים? דוד המלך חטא. מה אתה מבין? הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. אתה לא מבין את כל המהלך, זה מהלך מאוד מסובך. הגמרא מסבירה לך את הכל, מאלף עטב. אבל מי שלא קורא את הגמרא הזו, אין, משוכנע שדוד חטא. במיוחד שהקדוש ברוך הוא שלח לו את נתן הנביא, והנתן נותן לו משל, כבשת הרש, העשיר עשק את העני, לעני הייתה כבשה אחת, העשיר לקח לו גם את הכבשה הזאת. מה אתה חושב צריכים לעשות לאחד כזה? מה אומר דוד? בן מוות הוא. אחד כזה מגיע לו למות.
יותר מפורש מזה שדוד חטא, מה יכול להיות? נכון או לא? מה הגמרא אומרת? כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. ואז מתחילים להסביר לך את המהלך, אחרי שאתה גומר להבין את המהלך, אתה נשאר עמום. אתה אומר, וואו, איזה דבר מדהים. אוריה החיתי, הוא נתן להשתוגט, הוא בכלל היה מורד במלכות, הוא כבר היה צריך להרוג אותו לפני, הוא חס עליו, הוא שלח אותו למלחמה, שלא יגידו, הוא הרג אותו ולקח את אשתו, ובכלל בת שבע הייתה שידוך של דוד מלידה, ודוד עשה טעות, אמר לאוריה החיתי, הוא הודיע, מי שיפתח את החרב של גוליאת, תינתן לו הטובה בבנות ישראל, ובא זה אוריה החיתי, פתח את הקשר, בגלל שהוא זה שקשר את הקשר, הוא היה נושא כליו של גוליאת. תמשיך לעשן, יופי. אתם רואים מה קורה? בחור בן 20 כבר נחנק מרוב הסיגריות. לא, לא, לא. כן, כן. כן. בכל מקרה, הבנתם מה קרה פה? אז אוריה החיתי, הוא קשר את הקשר. דוד ניצח את גוליאת, כן? עם ארוגתקה. עכשיו הוא צריך לקרות לו את הראש, אבל אין, צריך חרב מסיבית בשביל כזה ראש. היה לגוליאת ראש, איך אומרים? אז עכשיו הוא אומר, מי יודע לפתוח את הקשר הזה? קם, פתח, הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, אתה גזרת על עצמך שהשידוך שלך ילך אליו. אחר כך, הקדוש ברוך הוא רצה לתת לו את השידוך שלו. אז כל המעשה הזה, הכל גלגלו ככה, מי שמבין שלב אחרי שלב, רואה שבאמת מה שדוד עשה היה מעשה שנראה לא טוב. לא היה חטא, לא ממש חטא, כי אם הוא היה חטא, אם דוד באמת חטא, מה האבון על אשת איש? הורגים אותו ואת האישה. אז מה, במקום להרוג אותו, הקדוש ברוך הוא הפך אותו למלך הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל, וזיכה אותו לכתוב את תהילים, והמשיח יבוא ממנו. קצת שכל צריכים הרי אחרי הכל, לא? אם הקדוש ברוך הוא שכל כך הרבה שונא זימה וזנות, כל כך הרבה שונא זימה, כל התורה זה נגד... מה קוראים ביום כיפור? פרשת אחרי מות, כל האיסורי סקס, כל עבירות מין, גילוי עריות, יום כיפור, 5 דקות לפני תפילת נעילה, במנחה של יום, השעה הכי חשובה בשנה, כל העבירות מין שבתורה, מות יומד, ערוות זה, לא תגלה איזה, פתאום בא אדון דוד, לפי חס וחלילה לאלה שמליגים, חטא באשת איש, ועוד שלח את בעלה למות במלחמה, כמו שזה נראה מבחוץ, ועוד מה הקדוש ברוך הוא נותן לו פרס, המשיח יבוא ממך, תכתוב תהילים, תהיה צדיק יסוד עולם, תהיה המלך הכי חשוב בהיסטוריה, איך זה יכול להיות? אלא מה? אתה רואה, התורה היא עמוקה, רחבה היא מן הים, זה חז"ל, זה לא צחוק, אין, חז"ל ידעו לא רק את כל התורה בעל פה, כל אות שנאמרה אי פעם ממשה רבנו עד זמנם הם ידעו. ידעו טבע, ידעו אסטרונומיה. שמואל אומר, אני יודע את כל שבילי רקיע. כל הגלקסיות אני יודע. מי יכול היום להגיד כזה דבר? עם כל הנאסא שיש היום. אחד החכמים, לא זוכר כרגע את שמו, ידע לשער כמה טיפות מים יש בים. דברים שאנחנו לא מן... אחד עשה לרבי לא ראה בעיניים. עשה משחה מצמחים. אמר לו, תמרח על העורף, בבוקר תקום, העיניים שלך ייפתחו כמו חדש. כבר היה על סף עיוורון. שם את המשחה, היא נכנסת דרך הראש, בבוקר הוא פותח את העיניים. תראה, אם היה לי את המשחה הזאת ואתה מסכים איתי שלא הייתי פה עכשיו, לא? הייתי מאוד עסוק עכשיו ברומו של אולם. איך החבר שלי אומר? אומר, הקדוש ברוך הוא יודע למה הוא לא עושה אותי עשיר. אמרתי לו, למה? הוא אומר, הוא יודע איך שאני אעשה כסף, ישר אני אסע לפלורידה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתה יודע, לקייף. יהיה לי כסף וזה, אז אני אצטרך... עכשיו, אני אלך לשם, תוך שנה אני חילוני גמור. אז הקדוש ברוך הוא מציל אותי, לא נותן לי כסף. אמרתי לו, תראה, לפחות אתה חכם ואתה מבין את זה. יש כאלה יודעים שזה יקרה להם, ועדיין מתפללים לפרנסה כל יום. לפחות אתה חכם. טוב, לפני שנסיים, יש שאלות? תעייפתי כבר. זהו זה. כולם מבינים הכל. הכל ברור. רק דבר אחד נסיים. איך מתו בני אהרון? שמתם לב בפרשה איך הם מתו?
איזה אש? אש ירדה מן השמיים. אבל איזה אש? קראתם רשי? שני חוטים של אש דקים ירדו מהשמיים ונכנסו להם בנחיריים ושרפו אותם מבפנים. מה זה? לייזר. כמו מיקרוגל. כבר היה, תראו מה זה, בזמן שלהם. ירדה אש מהשמיים, לא אש ככה, ככה, אתה יודע, כמו, או, בום, פתאום מדורה. לא, גם זה היה מדהים, אם היה קורה כזה דבר. הגופות שלהם נשארו שלמים לגמרי, לא, לא פחם, לא שחור, לא כלום. והאש שרפה אותם מבפנים, כמו מיקרוגל. מיקרוגל שאתה שם בפנים, נגיד איזה גוש בשר, הוא מבשל אותו מבפנים כלפי חוץ. הוא מתחיל לבשל אותו מהמרכז, מבפנים. אבל אש רגילה, תנור, היא מבשלת מבחוץ, ולאט לאט חודרת עוד ועוד ועוד. לפעמים אתה רואה מבחוץ הבשר חם, אבל אם תחתוך אותו ותכנס פנימה, הוא כבר קר עדיין, חצי קפוא. אבל במיקרוגל זה הפוך, מבפנים הוא מבשל, מבחוץ זה נראה קפוא, מבפנים זה כבר חם. זה מאוד מעניין, אתה גם לא רואה כלום, זה כמו לייזר, ראיתם לייזר איך היא חותכת יעלומים היום? חותכים סלעים, הכל אפשר לחתוך עם זה היום. לייזר זה דבר אדיר. אז הקדוש ברוך הוא לקח אותם. אז למה הוא לקח אותם? אחד, הורו הלכה בפני רבם. משה ואהרון שם, הם אמרו הלכה לפניהם. המורה הלכה בפני רבו חייב מיטה. איזה הלכה מדובר? לא הלכה משולחן ערוך שכל ילד יודע. זה מותר להגיד. אם שואל אותך איך עושים נטילת ידיים והרב פה, אתה יכול להגיד לו יד ימין קודם. זה לא נקרא חייב מיטה. מדובר על פסק הלכה. יש עכשיו שאלה מסובכת בניתוחים, בעניינים, בממונות. יושב פה תלמיד חכם גדול ואתה קופץ להשיב. זה בעיה כבר. אתה צריך להשאיר למומחים. אם אתה ככה, סימן שאתה אז פנים לגיהנום, בושת פנים לגן עדן, לא צריכים אותך פה. אתה, איך אומרים, סכנה לעולם. תן לגדולים, במקום שאין איש, השתדל להיות איש. עדיף אתה מאשר אף אחד, כן? אין עכשיו אף אחד, כולם המארצות ואתה עוד קצת יודע. אז תגיד להם מה אתה יודע. אבל יש מקום שיש איש, שב בשקט. והבן של הרב עובדיה, הרב יצחק יוסף, יש לי קלטת שלו שהוא נותן איזו הרצאה באיזו ישיבה בירושלים, אז הוא אמר שם משהו מאוד יפה. הוא אומר, עברתי על הכתבים של אבא שלי שהוא היה יושב בבית דין עם הרב עזרא עטיה. הרב עזרא עטיה היה ראש ישיבת פורת יוסף. הוא הרב שהעמיד את כל הרבנים הספרדים הכי גדולים של הדור, הרב בר שלום, הרב בן ציון אבא שאול, כולם למדו אצלם שם בישיבת פורת יוסף. אז הוא אומר, ראיתי שהרבה אבא שלי, מה קורה? הוא אומר, אז בבתי דין לא היה עבודה, לא היה כמו היום כל חמש דקות גירושין, בעיות, ממונות. אנשים היו הרבה יותר ישרים. אז אבא שלי היה בא בבוקר, עשר, עשר וחצי בבוקר הייתה נגמרת העבודה. אבל כיוון שהם היו מקבלים משכורת, אז הם היו חייבים להישאר בבית דין עד אחד. אז מעשר עד אחד היה לו זמן, הוא היה יושב עם הרז עזרא עטיה ולומדים. עכשיו אבא שלו כבר מגיל צעיר כותב ספרים, הרב עובדיה. אז הוא אומר, עברתי על הכתבים של אבא שלי, ראיתי שהרבה מקומות יש על מה שהוא כתב איקס. אז קראתי על מה שכתוב שם, דברי תורה אדירים, פסקים יפים וזה, ויש עליהם איקס. וניסיתי לשבור את הראש, הוא אומר, מה לא בסדר בפסקים האלה? הכל בדיוק לפי הלך, הוא בעצמו תלמיד חכם גדול. הוא בא לאבא שלו, הוא אומר לו, אבא, מה לא בסדר בפסקים האלה? אני לא רואה, הכל 100%, כמו שכתבת, 100, מסקנה, הלכה למעשה, הכל 100%. הוא אמר לו, מה שהרב עזרא עטיה הסכים איתי, השארתי. מה שהוא לא הסכים איתי, אפילו שדעתי לא כמותו, עשיתי על זה איקס. למה? זה הרב שלי. תכלס, הוא לא פחות ממנו היום, מנהיג הדור. הוא גם תמיד חכם עצום. אבל הרב עזרא עטיה, אז באותו הזמן, היה רבו, הוא היה גדול יותר אז בתורה, כשהוא היה צעיר, הוא היה דיין צעיר, צירפו אותו לבית דין, זה היה בשנות ה-20 או 30 לחייו, הוא היה כבר ראש ישיבה חשוב, משהו לא הסכים איתך, אפילו שאני הייתי משוכנע ב-100% שאני צודק, לא, יכול להיות שהתלמיד צודק ולא הרב, כבר היו דברים מעולם, ביטל את דעתו בפניו. אחר כך הוא סיפר, הוא אומר, היה שם איזה, הוא אומר, יש איזה רב שהוא ממש ידען גדול, ואז הוא קרא את הספר שלו, כל הפסקים בספר לא נכונים.
אז הוא בא לאבא שלו, הוא אומר לו, אבא, תגיד, למה התלמיד חכם הזה, כל המסקנות להלכה שלו עקומות? כל הפלפול יפה מאוד, יש לו ידע ענק, שהגיע לשורה תחתונה, מותר, אסור, מתי וכו' להלכה, את הכל טעות. אבל איך זה יכול להיות, אבא, מה הולך פה? אז הוא אמר לו, הרב עובדיה ענה לו, אומר לו, אתה יודע למה? כי החכם הזה אף פעם לא התייעץ מימיו עם רבנים גדולים ממנו. רק עם אלה שיגידו לו ככה. אף פעם הוא לא ביטל דעתו בפני רבנים גדולים. הכל אני ואני ואני. איך אומרים? הגאווה גמרה אותו. או ככה יש, הגמרה אומרת, בית שמי ובית הלל, הלכה כבית הלל. אז רבי יוסף קארו מסביר, שולחן ערוך, בית יוסף, הוא מסביר, למה הלכה כבית הלל? כי הם ענבים, ענבתנים. אז הוא שואל קושיה, רבי יוסף קארו, מה זה שייך ענבה להלכה? בגלל שאדם, איזה אחד ירקן בשוק, הולך ככה, והוא מאוד ענב, ופוגעים בו, לא אכפת לו, והוא אף פעם לא צועק ולא מקלל, מעליבים, הילדים זורקים עליו ביצים, אז הוא ענב, הוא לא משיב. אז בגלל זה עכשיו הוא יכול להיות גדול הדור, לענות לנו שאלות בחיים ומוות, בענייני רפואה, בענייני קרת. מה זה אומר? בגלל שהוא ענב, שהלכה כמותו. כמובן מדובר פה ששניהם ענקים בתורה, גם בית שמי, גם בית הלל. אז למה בחרו את בית הלל? למה? מה זה אכפת לי שם ענבים? אני עכשיו רוצה לדעת מי כיוון יותר לאמת של הקדוש ברוך הוא. מה אכפת לי שיש לו מידות יותר טובות? שנגיע לגן עדן, תשים את בית הלל במדרגה אחת מעליהם. כרגע אנחנו רוצים לדעת מה האמת. מה זה שייך עכשיו ענבה? מתרץ, כשאתה ענב, מראים לך משמיים את האמת. כשאתה גאפתן, אתה תמיד רואה הפוך. אתה לא רואה את האמת. זה נקרא סיאטה דשמיא. אתם שומעים את זה הרבה, אתם לא תמיד מבינים מה זה. הפירוש המילולי, סיאטה דשמיא, פירושו סיוע משמיים. אבל סיוע משמיים יכול להיות במיליון דרכים. הספקת למטוס, סידרו לך מכונית, מצאת דירה ברגע האחרון, מצאת עבודה, זה גם סייעתא דשמיא. כל אדם יש לו סייעתא דשמיא, אפילו גוי הכי עלוב. כולם יש להם באיזושהי צורה פלוס מינוס סייעתא דשמיא. אז למה מדברים על סייעתא דשמיא של החכמים? פה מדובר על סייעתא דשמיא אחרת לגמרי. לכוון אליבא דהילכתא. תמיד לכוון לפי האמת של ההלכה. זה רק עם עזרה מהשם אפשר. אם אין אני לי מי לי, או כשאני לעצמי מה אני, כלום. ואם לא עכשיו ומתי, אדם בא לעולם הזה, אבל אם בלי סייעתא דשמיא, כלום לא מצליחים. איך אמר הרב אדרת פעם? זה אחד הדברים, משפטים שהשפיע עליי הרבה. הוא אמר, אדם חושב, דברים גדולים, אני צריך עזרה מהשם, אז אני מתפלל. סידוך, מתפלל. פרנסה, מתפלל. בריאות, מתפלל. אבל אפילו לדפוק מסמר בקיר, צריך להתפלל שיצליח. דבר פשוט, מה, תופס הזה נותן לו שתי מכות, הוא בקיר, במיוחד פה הכל גבס. אז מה, אני צריך עכשיו להתפלל? כמה לא התפללו ונשברה להם האצבע שישה חודשים, לא יכולים לכתוב, סבל, כאבים, אה? אפילו לקנח בשירותים הוא לא יכול, איזה איסורים. תחשבו, חשבתם על זה פעם? אחד, כי התפלל, השם הציל אותו מלשבור אצבע, השני לא, דפק את האצבע, נשברה. או שעשה חור בקיר. אחד מהשניים, או שהמסמר נכנס יותר מדי, ועכשיו אין לו ציפורניים להוציא אותו. מה עם אלו שעובדים בקונסטרקשן ועושים את זה כל יום? אלה בכלל צריכים להתפלל כל השנה. זה העבודה שלהם, זה גם הפרנסה כלול בתוכו. תגידו, אחד שהוא קברן, מותר לו להתפלל לפרנסה? הרי אם הוא יתפלל שתהיה לו פרנסה, אז הרבה יהודים ימותו. או רופא. רופא מותר לו להתפלל לפרנסה, נגיד רופא מנתח, רופא קרדיולוג. מותר לו להתפלל לפרנסה? אם הוא מתפלל לפרנסה, אז הרבה אנשים יהיו חולים וניתוחי לב. אלא רק טיפש מטופש שואל כזו שאלה. הפרנסה היא לא באה מהעבודה, שלעולם לא תטעו.
מה אתה אינסטלטור? או, עושה כסף טוב. מה אתה עורך דין? הוא עוד יותר טוב. מה אתה? מצחצח נעליים, מסכן. מה פתאום? המצחצח נעליים יכול לעשות מיליונים עם השם ירצה. מה אתה חושב? הוא ילך ברחוב, ימצא איזה יעלום, 10 מיליון דולר. מה חסר? חסר דברים כאלה. אתם יודעים, יש איזה בית כנסת, מי שמכיר את שכונת הבוחרים בירושלים, זה יש רחוב שנקרא רחוב אבינדב. רחוב קטן, שם הייתה ישיבת כף החיים. עד עכשיו היא שם, ישיבת כף החיים. שם בערך הולכים 50 מטר, ואז פונים ימינה, ויש עלייה תלולה, תלולה של איזה 200-300 מטר, לישיבה של הרב יצחק כדורי, זצ"ל. ישיבת המקובלים, נחלת יצחק. בדרך, בעלייה, בצד ימין, לפני בערך, אני חושב, 10 שנים, משהו כזה, הלכתי לשם עם דוד שלי, עליו השלום. עלינו בעלייה, ראיתי שהדוד שלי הזה כל 10 צעדים מתיישב על איזה מעקה או נשען ובקושי נושם. אמרתי, בלב שלי עוד שבועיים זה גומר. אחרי שבועיים הלך לעולמו. ראיתי כבר שזה לא מצב של אדם שיכול, הוא לא מתפקד, הוא לא יכול ללכת 10 צעדים. ככה מתנשף וזה, ומחכה 3 דקות, הולך 10 צעדים. הוא לא היה גם כל כך מבוגר, בשנות ה-60. מרוב שהוא עבד בחברת אמקור של המקררים ונשם פייברגלס, פייברגלס, ואכל לו את הריאות, ועוד ישן גם. נו, בקיצור, אני כבר ידעתי לצערי, אבל בדרך חזרה הלכנו להתקבל ברכה מהרב יצחק כדורי, שאז היה חי עדיין. אז בדרך חזרה מהמנחה של שבת, ראיתי שם, עכשיו אנחנו יורדים חזרה בירידה, אני רואה בצד שמאל בונים, יש כזה חפירה. אני אומר לו, מה בונים פה? אומר פה בית כנסת, ישיבה, חסידים. אומר לי, אתה מכיר את הסיפור של המקום הזה? אני אומר לו, לא, מה המקום הזה? אומר לי, הם קנו את האדמה, אספו תרומות, קנו את האדמה. עכשיו היו צריכים לשלם כסף לחפירה. אז אמרו, טוב, יש לנו גם כסף לחפירה, אבל לבנייה אין לנו כסף. שאלו איזה רב, אומרים, לא, אין לנו כסף לבנייה, נעשה חפירה? או שאין טעם, נחכה עד שיהיה לנו כסף, ואז נעשה את הכל במכה. אמר להם, כן, כל פעם שיש לכם כסף, תעשו את השלב הבא, וככה תתקדמו. עכשיו, אין להם כסף. אפילו לחפירה אין להם לגמור. עוד עדיין צריכים לעשות השלמה לחפירה, ליסודות. חפרו שם, מצאו תיבת אוצר ענקית מתקופת הטורקים, לפני 300 שנה, יהלומים, אבני חן, שרשראות, זהב, מיליונים שווה. מספיק לכל הבנייה של כל הבניין. אם השם רוצה לשלוח פרנסה למישהו, יש לו מחסור בדרכים, אז תשאל אותי, מה, הנה, אני עובד במובינג, כמה אני כבר יכול להרוויח? כמה? אני עובד מצאת החמה, צאת הנשמה. 5 בבוקר אני כבר עומד בקור ליד המסעית, כבר בא איזה ראש צוות מתעלל בי, כל היום מרים מקררים, סנטרים, זה אנשים, תעלה, תראה את זה, סוף היום 100-150 דולר. ואם נתנו לי איזה טיפ ואיזה בקבוק בירה, אני בכלל מאושר. אז איך אני אהיה מיליונר? אני יכול להתפלל לפרנסה כל החיים, אני לא אהיה מיליונר בעבודה הזאת. אנגלית אני לא יודע, תואר אין לי, ניירות אין לי, זה הדבר היחיד שאני יכול לעשות. נכון? כמה אלפים כאלה יש פה? אז אני מכיר אחד כזה שאמר לי את זה. היה לו עוד עגיל בלשון שהוא אמר לי את זה, וקוקו עד החגורה. והיה יוצא עם איזה גויה, שהיא הייתה פי מיליון יותר צדיקה ממנו, שהיה לה באמת כוונות אמיתיות להתגייר, ובסוף התגיירה באמת. רק החלק הטוב בסיפור, שהוא בסוף נהיה יותר צדיק ממנה. הוריד את הקוקו ואת העגיל, השם עזר, חזר בתשובה, ונהיה באמת, הוא גם מידות, משהו יש לבחור הזה. כבר לא בחור, עברו 20 שנה מאז. שעשיתי אצלם שיעור במנהטן, באיזו דירונת קטנה. אבל הוא אמר לי, מה אנחנו, תן לנו להביא את היומית וזה. אז אני אמרתי לו, למה אתה מדבר ככה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אתה, בן אדם יכול להרוויח מיליונים. אז מה קרה? אחרי כמה זמן הוא מטלפן לי, אני מדבר אתכם לפני קרוב ל-20 שנה, אומר לי, איך ידעת? אומר לי, החבר שלי, אחי לא יוצלח בעבודה. נפלה עליו איזה מעלית, לא יודע, פגע לו בכתף,
עכשיו הוא עשה פשרה עם החברת ביטוח, נתנו לו 700 ומשהו אלף דולר. זה לפני 20 שנה, זה כמו 2 מיליון דולר היום. אמרתי לו, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא רצה להעשיר אותו, אבל לא היה, איך, במובי. גרם שתהיה לו איזו תאונה. והוא אומר לי, מה, הוא קצת מוגבל בכתף, אבל הוא מתפקד, הוא לא נכה. והיה מיליונר. עכשיו הוא מקנה בו שנפלה עליו המעליף. תאמין, אז אני אמרתי לו, אתה רואה, אם אתה היית מאמין שאתה יכול להתאשר, אולי עליך היה נופל המעלית. חסר להשם דרכים בחייך. אני מכיר אחד בא לאמריקה, עבד בבייגל סטור. 4 דולר לשעה. גם לפני 20 ומשהו שנה, 4 דולר לשעה. מה הוא ירוויח אחד כזה? כמה שנים הוא יעבוד, יקנה אופניים בסוף. יום אחד הלך לבקר איזה חבר של אבא שלו, היה לו בחנייה שני מכוניות, וביניהם היה צינור. בלילה אי אפשר היה לראות את הצינור. הוא בא לעבור בין שני המכוניות, הרגל שלו נתקע בצינור ונתקע בגלגל, והוא נפל, נשבר לו אף. כמה כסף הוא קיבל? 96 אלף דולר. כמה שנים הוא היה צריך לעבוד בבייגסטור לחסוך 96 אלף דולר? 40 שנה. 40 שנה עקות בדור, ואומר עם טועה לבב הם, והם לא ידעו דרך חי. ברגע אחד קיבל 96 אלף דולר, מה-96 אלף דולר השקיע וזה נהיה מולטי מיליונר. תראו אותו היום, כל חליפה 2,000 דולר, שעון 50 אלף דולר, משרד לנדלן, מזכירות, דירת פאר ומנהטן, בזכות הצינור. איך הגמרא אומרת? כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, והוא בשביל, מה זה שביל? צינור. שביל. הוא פתח צינור לעולם של שפע, והוא די לו בקו של חרובים. הוא אוכל חרובים מבסוט. נדב ואביהו, א', הורו הלכה בפני רבם, ב', לא רצו להתחתן עם בנות ישראל. הארי הקדוש אומר נדב, לא יודע על אביהו, צריך לעיין, אבל נדב חזר בגלגול של שמשון הנביא. למה? כי שמשון הנביא הוא היה קדוש מבטן, נזיר, כאילו בא המלאך לאמא שלו, צללפונית קראו לה, ואבא שלו קראו לו מנוח. ואמר לה, יהיה לך בן, ויהיה כך וכך, ואחר כך הוא בא, אמר לאבא שלו, אני רוצה את הגויה הזאת, גלילה. הייתה איזה גויה פלישתית יפהפייה, פיתתה אותו, עכשיו הוא היה נביא. מה זה נביא? הוא הולך עם גויה. מה היה הסוף שלו? הגויה הזאת גרמה שינקרו לו את העיניים. הגמרא אומרת, הלך אחרי העיניים שלו, הסתכל ביופי של הגויה, נקרו לו את העיניים. הכל מידה כנגד מידה. נביא. לא ארס מהשוק, נביא השם, מופיע בתנך, יודעים מה זה? אז איך אנחנו יודעים שהוא נדב? כתוב, והיה איש בדן, מה זה בדן? שבט דן, הוא היה משבט דן. בדן, הרי הקדוש אומר, זה נדב, סובב את האותיות בדן, נדב. הקדוש ברוך הוא גלגל את נדב, הבן של אהרון הכהן, בתור שמשון, למה? כשהוא היה נדב, הוא אמר, אף אחת מהיהודיות לא ראויה לי. מי אני אתחתן פה? אף אחת לא ברמה שלי. כשהוא מת, השם אמר לו, אני גלגל אותך, ואתה תראה מה הגויה תעשה לך. רצית, לא רצית יהודיה. אוקיי, תלך עם גויה. הלך עם גויה, היא בגדה בו, סיפרו לו את השערות, כוחו היה בשערותיו, והפלישתים נקרו לו את העיניים. ואחר כך קשרו אותו כמו חמור לאבן, והיה מסובב באבן של הריחיים, לא היה מיקסרים אז. היו שני אבנים, תוכנות, כמו חמור. ראיתם את החמורים? כשאני הייתי ילד היה חמורים, התימנים היה להם חמורים, והם היו רוצים לעשות סחוג, היה לוקחים פלפלים חריפים מהעץ, ככה היה, בתל אביב. שמים, והיה ריחיים, והחמור היה קשור לאבן, והיו נותנים לו כמה מכות, והוא היה הולך, מסובב את האבן, וככה היה תוכן את הפלפלים חריפים, וככה היו עושים, ככה היו עושים, היה תרנגולים, סתובבים, עץ לימונים, ככה היו, וכולם היו דתיים. והיום יש מיקסרים ומכוניות ומשרתים, וכולם גויים. כן? אז מה קרה?
אז הסוף שלו היה ששמו אותו עם פלישתים, רק מה, בסוף הוא הרג 3,000 פלישתים יחד איתו, ואמר תמות נפשי עם פלישתים. הוא ביקש מהשם, קשרו אותו והתעללו בו, עשו ממנו קרקס. אמר לקדוש ברוך הוא, תן לי רק פעם אחרונה כוח להפיל את הבניין הזה, כי היה לו כוח אדיר. ואז הוא הפיל את השני עמודים, וכל האצטדיון התמוטט, וכל 3,000 פלישתים עם מחשימם ירדו חיים שאולה. זה היה הסוף שלו. אבל למה הגיע לו כזה סוף? התאהב בגויה בגלל שהיא יפה. אבל למה הוא התאהב בגויה? זה היה הרי ניסיון שלו משמיים. זה לא פייר להביא לבן אדם כזה ניסיון ואחר כך להניש אותו. אלא הביאו לו את הניסיון בגלל שבגלגול הקודם הוא אמר, בנות ישראל לא ראויות לי. זה הפרשה שלנו, פרשת שמיני. אחרי מות בני אהרון, זה פרשה הבאה, אחרי מות. אחרי שהם נשרפו את השריפה אשר שרף השם, תראו מה זה, איך הכל מחושב על חוט השערה. שני חוטים של אש ירדו, שרפו אותם מבפנים, נשארו שלמים. בקרובי יקבד. ומה קרה? מה קרה בסוף? וידום אהרון, הוא לא צייץ. אמרתי לכם, אחד מת לו ילד, 30 שנה הוא צורח. כל מיני עמותות, כל מיני זה, הפגנות, עומד מול הכנסת, זה רוצה שיתנקמו בזה שדרס את הבן שלו, אפילו שזה היה תאונה בלי כוונה. הוא לא נח ולא שקט עד פעם הרע שהוא עושה. יש כאלה ביום הזיכרון, הנה עכשיו יהיה יום הזיכרון עוד שבוע, למי שמכם, תראו, יראו בטלוויזיה הישראלית, כל שנה אני חושב הם מראים את התוכנית הזאת. אנשים, הורים שקולים, 30 שנה יושבים ליד הקבר של הילד שלהם, יום יום מהבוקר עד הלילה. לא מתנחמים. 30 שנה. הוא בא לבית קברות 9 בבוקר, יש לו שם כיסא כבר, כל היום הם יושבים ליד הקברים, כל היום הוא שם. 30 שנה. לא נכון. לא מתנחם. לא, מראה, שמים תמונות ליד הקבר, מראה מי היה הילך, יש שם איזה אחד, אם זכור לי טוב, היה לו שניים. שניהם מתו בצבא, בהפרש של שנתיים. זה הקבר שלו פה, זה הקבר שלו פה. חצי יום הוא פה, חצי יום הוא פה. לא מתנחמים. אהרון, שני בנים שלו, הרבנים הכי גדולים בדור, צדיקי יסוד עולם, קדושים לא פחות ממשה ואהרון ואפילו יותר, והם מתים לנגד עיניו, הקריבו אש זרה, והאדום אהרון. הוא לא צייץ. איזה מדרגות של אנשים. מה היום בן אדם יעשה? יצרח, ירוץ ברחוב, יפקה, יתמוטט, ישפחו עליו מים 20 פעמים. מי יכול לעמוד בכזה דבר? לראות שני ילדים שלא מתים? וידום אהרון, דממה. כלום. לא פלא. הגמרא אומרת, מניין לתחיית המתים שהיא מן התורה? איפה כתוב בתורה שיש תחיית המתים? כתוב שאז יביאו בני ישראל תרומה לאהרון הכהן. מה זה אז? בבית המקדש, בישראל. הגמרא אומרת, וכי אהרון חי לעולם, זה גמרא במסכת סנהדרין עמוד צדיק. וכי אהרון הכהן חי לעולם, הרי הוא נפטר במדבר, הוא בכלל לא נכנס לארץ. ותרומה זה רק בבית המקדש, ובזמן שיש בית המקדש בארץ ישראל. אז איך יביאו תרומה לאהרון הכהן? הגמרא אומרת, מכאן ראיה לתחיית המתים. שעתיד אהרון לקום, והוא יהיה בבית המקדש, ואנחנו נביא לו, הלוואי שאנחנו נהיה בתחיית המתים, אם נזכה לזה, כן? לא כולם קמים בתחיית המתים. שנאמר, ורבים משני אפר יקיצו. לא כולם, רבים. רק הצדיקים. רק הצדיקים. לא כולם קמים, מה? הרשעים לא קמים, מה? זה פרס לצדיקים, תחיית המתים. ימות משיח זה לצדיקים. הוא בא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. לא לכל אחד, אלה שבבלומפילד כל שבת, לא בשבילם בא המשיח. מה פתאום? כן? ברור, לא? אלה שבדיסקוטקים פה במנהטן עם קריסטינה, דור הבוקר, כל יום שישי, לא בשבילם בא המשיח, שלא יהיו אשליות. הלוואי שנזכה להציל אותם, זה סך הכל אחים שלנו ואחיות, כן? הלוואי שנזכה, אם נשאר עוד זמן, אני לא יודע. מה שלא יהיה, הגמרא אומרת, מכאן אהרון הכהן ישרת בבית המקדש, אולי יהיה לנו זכות עוד כמה חודשים להביא תרומה לאהרון. ייכנס לבית המקדש בירושלים, ימות משיח,
הקדוש ברוך הוא יקבור את אחמני ג'אד וכל החבר'ה שלו, ואז אנחנו נביא תרומה לבית המקדש. אבל יש בעיה אחת, מי יודע מה הבעיה הזאת? מרוב שאנחנו שקועים פה בחומר ואוהבים את עולם הבלוף, יש לי משהו בתוכי אומר לי שרק אחוז מהיהודים פה באמריקה ובאירופה יסכימו לעשות עלייה לארץ שהמשיח כבר יהיה בירושלים. הם יגידו, מה נעשה עם כל הריל אסטייט שיש לנו, כל הנדלן, מה נעשה? עוד לא שילם ויני, עוד לא שילם רנט החודש, איך אני אעלה לארץ? המרצדס החדשה שלי אמורה להגיע כל יום, מה? אני רק עכשיו עשיתי ביטוח, איך אני אעלה? מה, אני אביא תרומה עכשיו? מה, אני אהיה חקלאי? מה, אני אביא כבשים עכשיו לירושלים? מה, בבמ"ו שלי אני אשים כבש? ככה אנשים מדברו, לא? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.